חוק המאורע המשלים. חוק המאורע המשלים. החוק הזה הוא מאוד חשוב. הרבה תרגילי בגרות בלי החוק הזה כמעט, בוא נגיד באופן סביר, קשה מאוד לפתור אותם, והחוק הזה מאוד עוזר לנו, אנחנו אמורים להסתמך. בוא אני אסביר אותו עכשיו בצורה מאוד כללית, ואחרי זה בהמשך אתם יותר תבינו אותו בצורה ספציפית. כרגע החוק המאורע המשלים אומר שפי של A, ההסתברות למאורע A, שווה לאחת פחות פי של A גג. זה A גג, אתם רואים את הקו פה למעלה, קוראים לזה A גג. אז זה ההסתברות למאורע A, ההסתברות למאורע A שווה לאחת, שזה כל האופציות, פחות ההסתברות למאורע המשלים. ההסתברות למאורע המשלים. אני בכוונה עוד לא מסביר את הנוסחה הזאת, את הרעיון הזה, כרגע רק תעתיקו את זה, נעשה דוגמה וזה יהיה מאוד ברור. אז אני מוחק את העמוד ונעבור לדוגמה השנייה.